שלום לכם. תגידו, אתם יודעים איך מאתגרים טבח? נורא פשוט. מביאים לו ספר שהוא בחיים לא ראה. יפה. של עם שהוא לא מכיר. מבקשים להכין מתכון שהוא בחיים לא טעם. מה הבעיה? קח את הספר, תכין. נו, זה מאוד יפה. יש גם מלכותת קטנה. צריך קארי. טוב, נכנה קארי. לא. את הקארי תכין לבד. אוי, איזה צרה. אז נכנסתי לאינטרנט. והסתכלתי איך מכינים קארי. איך מכינים חומוס? כל אחד יודע. כל אחד בשיטתו. אותו דבר קארי. בין שלושה מרכיבים לבין... תכף תראו כמה יש. לעבודה. ראשית, אני אראה לכם את הדף. המצלמה מסתדרת? אוקיי, נקריא לכם. כוסברה, קורקו, כמון, חילבה, ג'ינג'ר יבש, שרבי שום, זרעי שומר, מסמר ציפורן, זרעי חרדל, זרעי הל ירוק, זרעי הל שחור, אגוז מוסקת, פלפל אדום יבש, קינמון, פלפל שחור גרגירים. יפה, נתחיל. כוסברה. קורקום אני לא שם, כי הקורקום מופיע כתבלין ולא כגרגרים. אחרי שאני אתחן, אני אוסיף אותו. כמון. יפה. חילבה. חילבה. ככל שהתבלין חזק יותר, פחות. אוקיי? תמיד אפשר לחזק. ג'ינג'ר יבש. שבבי שום. זרעי שומר. מסמר ציפורן. תוקפנים מעט לשים. זרעי חרדל שחור. הל ירוק. הל, הנה. יש לנו כאן גם ירוק וגם שחור. שמתי שחור, שמתי ירוק. ריחות חבל הזמן. אגוז מוסקת. אני שם, אבל אני ארסק אותו. חלקו. לא את כולו. פלפל אדום יבש, נוסיף מעט צ'ילי. זהו. קינמון. קינמון, איפה אתה? מקלות קינמון. אשבר אותו. ואחרון חביב, גרגירים של פלפל שחור. זהו. עוד תבלין שלא שמתי זה, איפה אתה? עלי קרי ירוקים. מאוד יפים.
ופלייר אמריקאי, אין דבר שיעמוד בפניו, אוקיי? והוא גם יעזור לי לשבר את המקל קינמון. את כל זה אני מחמם עד שיתחיל לעלות עשן והתחן אותו לאבקה. מחמם את המחבק. כמו שאמרתי, הקורקום בסוף, כיוון שהוא אבוקה. כשנתחיל להריח את התבלינים, נדע שהם חמים. אוקיי, אני רואה שהמחבת שלי מעשנת. נעביר את התחולה למטחנת התבלינים, שזה עדיין חם. תשמר הארומה מיטבה. וטוחנים. אוקיי. כאן יש לי קארי קנוי. אוקיי. קארי קנוי. זה מה שאני הכנתי. יש הבדל בריח. בקנוי יש דגש על כמון. ופה יש כמובן עושר אחר של ריחות. זהו. אז הקארי שלנו מוכן. אפשר להתחיל בהכנת המנה. ראשית, אני אעביר לתוך צנצנת סגורה לשמר את הארומה ואחרי זה נמשיך. טוב, איך מכינים את המנה? שמתי סיר מים על האש בשביל האטריות. 5 דקות אטריות, מקלות שועית, שם רשום אורז. יש לי שועית גם טוב. 5 דקות, אחרי זה מים קרים. יש פה עוף מבושל, מוכן, זאת אומרת, זה שאריות של עוף, קארי. ביצים להגשה, צריך עוד לימון, קמח חומוס, רוטב דגים, פתיתי צ'ילי, בצל יבש מעושן, פה יש פטרוזיליה, רשום כוסברה, תלוי איך אוהבים, וחלב קוקוס, אוקיי? או יותר נכון זה קרם קוקוס. מכנים את הקרם, מוסיף קארי, מעט סויה, מעט רוטב דגים, תואם, הטעם מתאים, מוסיף את העוף. בינתיים קולה מעט מה... חומוס זה יותר להסמכה. מוסיף פתיתים לטיבול, קצת ספייסי. בהגשה זורים בצל יבש מרושן, או פתיתי בצל יבש מרושן. כמו שאמרתי, מים על האש. עכשיו אני נזור את הקרם קוקוס מתוך סיר קטן. וכאן יש לי מחבת שאני אקלה את הקמח חומוס ואוסיף לו פתיתי צ'ילי, כשהקוקוס יתחיל לבעבע קלות אז אני אוסיף את הקארי שיהיה חם. זהו, קמח החומוס מתחיל לשנות צבע לכהה, כלומר הוא נצרב, הוא היה צהוב בוהק, עכשיו הוא מתחיל להיות אפרפר, לא משנה,
נוסיף לזה מעט צ'ילי. זהו. להוריד מהאש. כי זה ממשיך. עכשיו אני גם מריח אותו. נקבל מהרוטב דגים. עכשיו, מי שלא אוהב את הרוטב דגים, אין שום בעיה, יכול להוסיף מלח. אבל, כמכין מתכון ראשוני, אני הולך ל-by the book, מה שנקרא, הנה לבוק. לא הולך פה. זהו. היות ואין שום השפעה, אז אני מוסיף ממש כף של קארי. מקווה שאני לא אצטער. לא לשכוח שאנחנו מכניסים את האוף בפנים, והאוף אמור לספוג את הטעמים. מכיוון שכך, אז הקארי אמור להיות מעט יותר עוצמתי. מבחינת הטעם זה בסדר, שאני אוסיף רק, לא, הייתי רוצה לנער, חזק, יפה, זהו, כמה טיפות. הריח של הרוטב דגים הוא לא נעים, אבל הוא מעשיר טעם בשביל עצמו, ולכן מי שזה לא נעים, פשוט לא לשים. שוב, לטעום. פשוט להוסיף מעט מים. יש לי בדיוק מים רותחים של הפטריות. מציל את המצב. Thank you.
העוף. הכמות של הקמח הרשומה ובכוס זה יותר מדי. לומדים. יפה. עכשיו ניקח את הקערה הגדולה, נכנס לפעמים את האטריות שעברו חליטה, או יעברו יותר נכון חליטה, ונערבב הכל ביחד. טוב, המים שלי רותחים, פה יש לי אטריות שממתינות, אבל לפני זה אני צריך לחלוט בצל שלוט או בצל אדום, יש לי כאן. אבל על מנת שאני לא אחפש אותו אחר כך, אני פשוט מכניס אותו לתוך כלובית של תבלינים, שים אותו בתוך המים הרותחים, ניתן לו דקה או שתיים, נוציא אותו החוצה, נצנן אותו, במקום להתחיל לחפש אחריו. בסופו של דבר, רק שהוא יועיל בטובו לרכך את הבצל, נשים גם את זה, נשים פה 5 דקות של חליטת היטריות אורז. בינתיים ידידנו גם מוציא טעם לתוך הבצל, לתוך היטריות. מה רע בזה? גם ככה אוכלים את זה, ונצמן את הכל. זהו, אפשר להוציא את הבצל, הכל בפנים, לא צריך לחפש אותו. בינתיים היטריות ממשיכות להתבשל. זהו, הבצל שלנו התרכך, בסדר גמור, ממתין למה היטריות, תכף תהיינה עשויות. הן לא צריכות לרקות עד כדי דבק. גם ככה הן נכנסות לתוך קרי חם. נראה את היטריות. על זה את העוף בקרי. בצל, לימון כמו שאמרתי, אם חסר טעם, כלומר טיבול, מלח נניח, אז שוב, או שמוסיפים שום
שוב, רוטב דגים, או שמוספים מלח. אוקיי, מה נשאר? נגיע של מלח ניתן לו. כי האטריות הן לא היו מטובלות, כלומר מומלחות, ולכן פה יש תחושה של חסר. יפה. מה חסר עכשיו? קבוצות של לימון וטיטי בצל מלמעלה. אוקיי, ככה בצל וכמו שאמרתי, במקום לשים כוסברה אני שם פטרוזיליה. אני לא קוצץ, אני פשוט תולש. מה עוד חסר? כמובן ביצה. יפה. מעט מלח על הביצה. וכמו שאמרתי, צריך גם לימון. ניסיון שלי לעשות מנה שבחיים לא ראיתי, קוראים לה ננגאי טוק. נחכה לסועד שיגזור את דיני.